לא כל דבר שאני עברתי, וכי הדרך שהובילה להישג כלשהו, אני לא בטוחה שכל אחד היה מוכן ללכת באותה דרך בשביל אותו הישג. אנשים לא יודעים את על הקשיים האמיתיים, על הלילות חסרי השינה, על הבכי בלילה, על הכאבי לב, על לעזוב את חיי האהבה שלך, על הוויתור האינסופי של הפרטיות שלך, על ויתור אינסופי של המון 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 דברים. אני רואה באומנים שיש להם קריירות מוצלחות, סוג של עסקה עם השטן. בגלל זה היום אני אומרת שלא הייתי בוחרת באלוהים, כי אני חושבת שאלוהים דווקא לא היה שולח אותי להיות זמרת. שלום. בואי נלך רגע אחורה, ממש להתחלה. כשהיית בת 12, מה חשבת שהעתיד צופן לך? לא חשבתי במושגים כאלה. אז מה חשבת? שום דבר, ילדות, שמחה. לא התעסקתי במיניות, לא... הכל היה הרבה יותר תמים אז, לא הייתה גישה ל... כל סד או מדמורה שיש היום אז. מן הסתם, ההתבגרות הייתה יותר מאוחרת. את העולם הזה גיליתי בטעות. יום אחד שנהלכתי ל... נסעתי למועדון שירוקו, בעמק ישראל בתל אביב, ועל הדרך היו חבר'ה בפינגווין, שלפעמים היינו תוקפים כקבוצות אחת את השנייה, והם גידפו אותנו, אז עשינו כזה דיטור, סיבוב, ובטעות הגענו לגן החשמל. נתתי לקיום של המקום הזה, ופתאום קלטתי אנשים, שמות מוזרים, אביבית, לא יודעת, וגיליתי עולם ומלואו. נורא חששתי. ממה? מטבילת אש. נורא חששתי מהכניסה ל-real life. לומר לך שהייתי בתולעת גיל 20 פלוס, פלוס פלוס, זה מפתיע. זה די מפתיע. אני התחלתי סיגריה הראשונה שלי בגיל 25, ג'וינט ראשון שלי בגיל 28. זאת אומרת, הייתה לי ילדות מאוד מאוד. נגיד היציאה הראשונה שלך מהארון. אין לצאת מהארון, זה ההבדל ביני לבין אנשים אחרים. אצלי לא היה ארון. אוקיי. כי עד, ספרי לא לי. לא מקובל עליי ארון. ספרי לא, לי. לא יודעת איך להסביר את זה. אני כאילו רואה את עצמי כבן אדם רגיל. אני לא זקוקה להסמכתות של אנשים ש... יגידו לי שאני בסדר או לא בסדר. לא, אבל היה איזה רגע ש... אצלי אין דבר, אין דבר כזה לצאת מהארון. זאת אומרת, תראו אולי ממרחק של קילומטר. איזה ארון לצאת? והסביבה, והיה לך נעים, הסביבה קיבלה אותך, היה לך נוח עם מי ש... היה אכפת לי מי שלא מקבל אותי. אבל זה הדבר המדהים בך. לא יודעת אם זה מדהים, זה לא... כן, זה מדהים, כי את הבן אדם הזה, שמהרגע שהיא הבינה מי היא, היא אמרה, זהו, זה אני ואופו. את הסמכתות שלי ואת הקבלה העצמית שלי ואת הנורמליות שאני רואה בעצמי, כאילו... כל מי שלא מקבל או לא מתייחס, כאילו, עובר אצלי כאוויר. והיה את זה גם אצל ההורים, בבית, אצל בבית כמובן שלא, הרחוב זה הרחוב, ומה שאני יכולה להרשות לעצמי ברחוב זה אחר, ובבית, משפחה תימנית, ולא משנה איזה משפחה אף פעם, לא, אין בשורה משמחת כזאת, כאילו... ומתי הם כן קיבלו את זה? ההורים לא טיפשים. מנסים להדחיק, לא לשאול, לא זה, לשמוע מאחרים, להכחיש, אבל... הם ראו מה שכל הסביבה ראתה ושמעה. מתי הם התחילו להתגאות בזה? מתי פעם הראשונה תפסת אותם על חם שהם ממש ממש גאים שאת הבת שלהם? אני לא חושבת במושגים כאלה ואני לא דורשת את זה מהם, כי אני דורשת יחסים טובים וקבלה, אבל אני תמיד אזכור את הצד השני של המטבע שאני בטוחה שאם אמא שלי הייתה יכולה, הייתה לוחסת על הכפתור ומחזירה את הגלגל לאחור, לא משנה מה, ככה ש... גם היום? ברור. את מרגישה איפה את נתת כאילו למהפכה הזאת את האוויר שלה, את הכוח שלה להתקדם עוד הלאה? לא, כי אני לא חייתי את זה בזמן אמת, אני עשיתי את העבודה שלי ואני חייתי את החיים שלי ו... לא חשבתי במושגים של מהפכה ובמושגים של לשנות דברים. חשבתי שדרך הצורת חיים שלי מי ש... יכול לשאוב ממנה או לקבל ממנה טיפים כאלה ואחרים, סבבה. ומי שזה לא מעניין אותך, שיהיה change the channel, מדונה אומרת. אני חושבת שהיום אנחנו מרגישים הרבה יותר שייכים לחברה, ואני הייתי פחות רוצה להשתמש במונחים של קהילה, כי אני חושבת שיש כאן יותר מדי קהילות, יותר מדי אנשים מחפשים הגדרה עצמית. כאילו, מדינה כל כך צעירה, וכל כך הרבה אנשים מחפשים להיות נפרדים וקהילה, ו... אני חושבת שהקהילה היא צריכה להיות הנציגה של... זכויות אוניברסליות שמשרתות את כולם. כשאנחנו מדברים על הורות, זה משרת את כולם. כשאנחנו מדברים על זכויות לבני אדם, זה לכולם. אני לא דורשת את זה בעבור
קהילת הגייז, אני דורשת את זה בעבור כולם, בעבור כל הנשים, לא בעבור נשים שהן לסביות, בעבור כולם, את אותן זכויות. אני חושבת שהחיים של הטרנסית הם יותר קשים משל גייז, וצריך לחשוב 80 פעם, ובטח ובטח לא להתחיל את ה... אני אישית חושבת שלהתחיל את התהליכים האלה בגיל מאוד מאוד צעיר, לפני שהמוח גיבש והתגבש והגיע למלוא הגודל שהוא צריך להגיע, קחו את הזמן, תחשבו טוב טוב, תבינו את עצמכם. אגב, לאט לאט בשקט בשקט זה הסלוגן שלך. צעדים קטנים ובטוחים עם יסודות מוצקים. כי תפסת מרובה, לא תפסת, ולהכעיס יותר מדי זה לא טוב. לאט לאט, בשקט בשקט, נשיג את כל ההישגים. דנה, תאמן. אני מקווה, שמתי מקאפ, חבל על הזמן.